ויש לי עכשיו שאתה אומר לי, יש דיווח ל-25 על שכונת בורשו, שיכול להיות שמגדילים אותה בזה, יש חוברת שמדווחת על כל הפעולות של האופרציות הקואופרטיביות המשותפות. יש על כל פעם סיסה. הכל היה פיסה קואופרטיבית, יש שם דיווח מדהים על על ניסיון לייצר אפרט קואופרטיבי של גמלים, כי הגמלים מובילים את הזיפ-זיפ בכל ים, וזה מלאכה שנשלט כולה על ידי ערבים, ואז הם מנסים להיכנס כמו השמירה, כמו הזה, לקואופרטיב הובלת זיפ-זיפ בעקבות התל אביבים, שם היה את זה. כן, לא, הוא מדווח ב-25 על הגמלת, על מספר הגמלים בבעלות של קואופרטיבית יהודית, זה באותו חוברת פשוט, אני זוכר, יש את השיכונים, את ההתיישבות, את הגמלת, את העשייה, את הגמלים, ומדברים על מרוות גמלים בסביבות תל אביב, בעוטף תל אביב, שדברים על, אנחנו עושים לי איזה, זה 800 גמלים בבעלות יהודית, עכשיו, הגמלים אכלו את עצמם, כי ברגע שהובלת זה וסללו את הכבישים, כבר לא היה צריך גמלים, כי אז היה אפשר עם עגלות.